אדוני ראש העיר, רבנים, רב סצקי, ראש מועצה דתית, סגן ראש העיר, ניצולי שואה, קהל, ערב טוב. אנחנו כנראה בסיום שנת קורונה, וברוך השם, היום האיומים על חייהם של עם ישראל, הם נשמעים קצת לא רציניים. יש. עדיין יש מי שחולם. כאן, באיראן. אבל כל אחד יודע שישראל, אם היא רק רוצה, היא יכולה להסיר את האיום. הרחמנות שלנו, החשש, הרצון לשמור על שלום העולם. אבל זה בידינו. לא היה כך לפני 75 שנה, 80 שנה. אבל גם היום יש בעולם אנטישמיות. בשנת הקורונה הזאת, אולי אנחנו לא כל כך קשובים, כי זה לא כאן, אבל בעולם יש הד גדול, שאומר שאנחנו אלה שהמצאנו את המגפה, וזה לא חדש. אנחנו ידועים כמרעילי בארות, וכאלה שהרגו את אלוהים, ואלה שמפיצים את הטיפוס, אלה היו זה היה הדלק לכל שנאת ישראל. מה שלא יודעים, שדווקא פה היה כוחנו. אני עד לפני חודש לא ידעתי. וכל מי ששאלתי לא ידע. אולי אתם יודעים? עם שתי מגפות מאוד גדולות בעולם. דבר וחולרה. נעלמו. איך נעלמו? איך נעלמו? אני שאלתי הרבה אנשים שהיו אמורים לדעת. תשאלו את עצמכם, אתם יודעים מזה? מי חיסל אותם? יהודי. יהודי בשם חבקין, שגורש מהאוניברסיטה באודסה כי הוא לא הסכים להתנצל. הוא פיתח המציא את החיסון גם לדבר, גם לחולרה, גם ייצר את החיסון, גם הזריק אותו על עצמו לניסיון, כי לא הסכימו לתת לו לממש את ההמצאה שלו, וגם חיסן בעצמו עשרות אלפים. קראו לו הקוסם הלבן. כשהוא הצליח עם החיסון לחולרה, ביקשו לפתח גם חיסון לדבר, ובאותה דרך הוא גם פיתח את החיסון לדבר. איך זה שאין בכל עיר רחוב על שמו? איך זה שלא קיבל לפחות שני פרסי נובל? הרי כולנו יודעים, בעולם מתו משתי המגפות האלה לפחות מאות מיליונים. החיסון הזה הציל מאות מיליונים. זה לא מסתדר עם הסיפור שהיהודים מפיצי מגפות. אז כן. מי שהציל את העולם, זה אנחנו. ודעו לכם, מי יודע? הרי לפי המספרים, בתוך השישה מיליון שנרצחו על ידי הנאצים, היו כנראה בין 60 לבין 100 אנשים שהיו מקבלים פרס נובל, לפי החשבון הממוצע של עם ישראל. כמה מגפות היינו יכולים להציל מהעולם, כמה המצאות, כמה פיתוח, כמה קדמה. הנאצים האלה לא רק פגעו בנו, הם פגעו בעולם כולו. אבל, ברוך השם, היום כבר הם אינם, והרעיון שלהם כבר הוא בושה בעולם. נאצי אמיתי הוא מכחיש שואה. ככה סימן היכר שלהם. לא הייתה שואה. כי הם מתביישים, וטוב שהם מתביישים. ונסיים במשפט אחד שאני רוצה לומר, שאמר אותו חבקין, כן, זה שהמציא את שני החיסונים. הוא את כל הדיבידנדים שהוא קיבל מהחיסונים, הוא השקיע ואמר, יש לי חיסון שלישי להמציא. לא להמציא, לחזק. כלומר, אני משקיע את כל כספי בעולם הישיבות.
שזה החיסון לשמירת זהותו של עם ישראל. אני עושה היום איתו חסד קטן, כי באמת היה ראוי שיהיה איתו חסד אמיתי. שאנשים יגדלו לרוב וידעו איזה ברכה העם הזה מביא לעולם, וכמה רע עושים אלה שפוגעים בעם הזה ומונעים ממנו להתפתח. יהי זכרם של 6 מיליון היהודים ברוך.